ישו, חיפשתי דווקא, הרבה אמרו לי את זה, ושקלתי, אני לא ממש דומה לו בתכונות. מה השקפה שלך? בקיצור, אז אמרתי, תראה, רבנים, רב אחד אומר ככה, רב אחד אומר אחרת, מדענים, מדען אחד מביא מחקר תומך, מדען אחר מביא מחקר בדיוק הפוך, ולך שזה מסודק. אז אמרתי דבר כזה, אני חייב למצוא משהו שרק ריבונו של עולם יכל לקבוע אותו באופן חד משמעי, שאי אפשר להתווכח על זה. חוקי הטבע. חוקי הטבע רק אלוהים יכל לקבוע אותם, נכון? החוקים שמגדירים את המציאות, מה טוב, ממשיך חיים, בריאות, איכות הסביבה, ולעומת זה מה רע, גורם נזק סביבתי, מחלות, מוות. אם אנחנו נדע להתבונן בחוקי הטבע, אנחנו נוכל לדעת מה טוב ומה רע, וכך אנחנו נוכל בעצם להוכיח את רצונו של ריבונו של עולם. אז אתה שאלת אותי למה אני מתלבש ככה, התשובה היא מאוד פשוטה. הבאתי לך עכשיו את התשובה שתסביר לך כל דבר שאני עושה, למה אני עושה אותו. אמרתי, תשמע, כדי לצבוע את הבגד בצבע אחר משתמשים בכימיקלים. כימיקלים, אלוהים קבע שזה גורם נזק סביבתי, זיהום וכל מיני בעיות בסביבה. אמרתי, אם אלוהים קבע שזה גורם נזק, הוא לא רוצה שנעשה את זה, אז מה, אז מה אני אתלבש? ואז הגעתי למסקנה שיש לך או כותנה או פשטן בגוון הטבעי שלהם. כותנה היא בגוון לבן והפשטן הוא בגוון חום. אם אני אשתמש בכותנה או בפשטן בגוון הטבעי שלהם שלא צבעו אותה, אז אני על הגל, אני לבוש. מצד אחד למדתי דרך חוקי הטבע שצריך להתלבש, אבל מצד שני אני לבוש באופן שהוא לפי חוקי הטבע. הבנת? אז אמנם זה לא לגמרי, כי היום מביאים את זה במסעיות ומכונות שעושים את זה וזה, אבל אנחנו צריכים לדעת בכל שלב, אנחנו צריכים לעשות הכי פחות גרוע שאפשר. נצא לתמצם הכל. בדיוק, הכי פחות גרוע שאפשר. שואפים להגיע למצב שנעשה ידנית את הבגדים והכל כמו שצריך, אבל עד אז... מה זה עד אז? לרוץ ולרדוף אחרי ילדות קטנות. אוקיי. לא אתה חושב על זה? למה? למה? יש מי שרצה לרוץ ולרדוף... מה, תופסת?